טוב חברים, אנחנו נפתור את התרגיל הבא, שורש 5 מינוס שורש 45, כל זה בריבוע, וצריך לחשב את זה ללא שימוש במחשבון. כמובן שאם אין לנו מחשבון זה היה שטויות, היינו מכניסים את זה למחשבון ופותרים, אבל זה לא המטרה לבדוק שלומדים לפתור את זה במחשבון, המטרה היא להשתמש פה בנוסחת הכפל המקוצר. אז אנחנו מכירים נוסחת הכפל המקוצר הזאת, a מינוס b בריבוע שווה a בריבוע מינוס 2ab פלוס b בריבוע. זה נוסחה, יש לנו גם מדף נוסחאות, אפשר לזכור אותה גם בעל פה. אוקיי, זה בעצם יש לי עם איבר ראשון פחות איבר שני וכל זה בריבוע, אני יכול להשתמש בנוסחת הכפל המקוצר הזאת. אז יש לי פה איבר ראשון פחות איבר שני וכל זה בריבוע, אז זה מתאים לנוסחה הזאת. עכשיו בואו נעשה סדר. יש לי את a, תרגיל הזה a זה שורש 5, יש לי את b, תרגיל הזה זה שורש 45. אוקיי? אז בואו נראה, עכשיו נכניס את זה לנוסחה. שאני פותח, אני צריך a בריבוע, כלומר שורש 5 כולו בריבוע, מינוס 2 כפול a כפול b, כלומר כפול שורש 5 כפול שורש 45, אני ארשום גם פה בצד a שווה שורש 5, b שווה שורש 45, אוקיי? מינוס 2 שורש a כפול b, פלוס b בריבוע, שזה בעצם שורש 45, הוא לא בריבוע. עכשיו אני אעשה פה תזכורת. אם יש לי שורש a בריבוע, זה בעצם שווה שורש a כפול שורש a, כשאני מכפיל שורש בעצמו, השורש מתבטל ונותר לי רק a. כנ"ל אם יש לי שורש 3 בריבוע, זה בעצם שורש 3 כפול שורש 3, וזה שווה 3. תזכורת למי שלא זוכר. עכשיו למה זה רלוונטי לנו פה? כי יש לי שורש 5 בריבוע, זה בעצם הופך ל5, מינוס 2, לא נוגע באמצע, שורש 5 כפול שורש 45, פלוס שורש 45 בריבוע, שאמרנו שורש שמכפילים אותו בעצמו, זה שווה רק המספר, השורש מתבטל. אוקיי? כל זה למה שווה? נעשה כינוס איברים דומים. יש לי פה 5 ו-45, ביחד זה 50, מינוס 2 כפול שורש 5, כפול שורש 45. עדיין לא סיימתי לפשט את הביטוי, כי יש לי פה עדיין את השורשים, אני לא יכול להשתמש במחשבון, אז אני לא יודע את התשובה. ופה אני רוצה להראות שני דרכים לפתור את זה. אני אקח את זה לפה, שלנו מקום, וראה את זה באמצעות שני דרכים. דרך א', ממליץ מאוד להכיר את שני הדרכים, כי לפעמים יהיו תרגילים שיותר נוחה דרך ראשונה, לפעמים הדרך השנייה תהיה יותר נוחה. אני אעשה 50, משאיר אותו כמו שהוא, ואני רושם לכם פה עוד תזכורת. שיש לי שורש 5 כפול שורש 10, בסדר, נרשום את זה קודם כל ב-A, שורש A כפול שורש B, הדבר הזה בעצם שווה שורש 1, אפשר לאחד ביניהם, A כפול B. דוגמה, שורש 5 כפול שורש 10, בעצם שווה שורש 5 כפול 10, זה בעצם שווה שורש 50. זה, התזכורת השנייה היא נועדה כדי לאחד בין שני שורשים נפרדים שיש ביניהם כפל, לאחד אותם לשורש אחד. הדבר הזה מסייע לנו לפשט את הביטוי. לכן, אם יש לי 2 כפול שורש 5 כפול שורש 45, אני הופך את זה שורש 5 כפול שורש 45 תחת אותו בית, תחת אותו שורש. במקום שהם יהיו שני איברים נפרדים, כינסתי אותם לתוך אחד. בואו נמשיך לפשט את הביטוי. יוצא לי 50 מינוס 2 כפול שורש
5 כפול 45, בסדר? זה יוצא 225. 5 כפול 40 זה 200, 5 כפול 5 זה 25, ואחד זה 225. עכשיו, לא סיימתי לפשט את הביטוי, אני לא יודע מה יש לי פה, שורש 225, אולי אתן לכם עוד איך לעשות את זה. את השורש 2, אני יודע ששורש 2, סליחה, 2 זה בעצם שווה שורש 4, זה אותו דבר, אפשר לכתוב 2, אפשר לכתוב שורש 4. אז אני מחליט להפוך את ה-2 לשורש 4, אז יש לי 50 כפול. אגב, פה שורש 225, מי שיודע זה 15, בלי מחשבון, אפשר לדעת את זה בלי מחשבון, ששורש 225 זה 15, ואז יש לנו בעצם 50 מינוס 2 כפול 15, זה 50 מינוס 30, שזה שווה 20. זה אופציה אחת. אופציה שנייה, בסדר? אופציה שנייה שיש לנו, זה את הדבר הבא. לעשות 50 מינוס 2, אבל מינוס, אני עושה שורש 4, במקום 2 אני עושה שורש 4, כפול שורש 225, עכשיו אני יודע לאחד את השורשים, כי יש לי שורש 4 כפול שורש 225, אז זה 50 מינוס שורש 4 כפול שורש 225, איחדתי אותם לאותו שורש, אותו בית, יש לי פה שורש 50 מינוס שורש 4 כפול 225, 4 כפול 200 זה 800, 25 כפול 4 זה 100, זה יוצא שורש 900. שורש 900, נמשיך את זה פה, 50 מינוס שורש 900, שורש 900 זה מה? זה 30. 30 כפול 30 זה 900. שורש 900 גם בלי מחשבון, אני יודע שזה 30. אז 50 מינוס 30 שווה 20. זו התשובה הסופית. נזכיר שפה הפכתי את שורש 900 ל-30. בשני הדרכים, שני הזה יצא לי בשניהם 20. עכשיו אני רוצה לכם דרך עוד יותר, דרך נוספת, נקרא לה דרך ב', ועליה אני ממליץ. הדרך הראשונה זה היה בשביל תזכורת לשתי הנוסחאות האלו, אבל דרך ב' היא יותר מומלצת. דרך נוספת, אני לוקח את התרגיל שלנו מפה, אמרתי שאני יכול לאחד שורשים. שורש 5 כפול שורש 45 זה בעצם שורש 5 כפול 45, אני יכול לאחד אותם אם אני רוצה לשורש תחת בית 1, 5 כפול 45 שווה שורש 225. זה עשינו בדרך הקודמת. אבל תראו מה אני עוד יכול לעשות, אני יכול גם לפצל אותם. אם יש לי בית 1 של שורש 45, זה בעצם שווה, נעשה פה חישוב צדדי, חישוב צדדי, שורש 45 שווה שורש 9 כפול שורש 5. למדנו מקודם לאחד בין שני מפוצלים, עכשיו אנחנו יודעים לפצל בין אחד מיוחד, בין ביטוי אחד שהוא מיוחד. אז את השורש 45 אני מפצל לשורש 9 כפול שורש 5. אזכיר לכם ששורש 9 כפול שורש 5 זה בעצם בית אחד של 9 כפול 5, זה בעצם שורש 45. למה עשיתי את זה? כי אני יודע ששורש 9, כמה זה שווה? שורש 9 זה 3. עכשיו, בואו נחזור לתרגיל שלנו. יש לנו פה 50 מינוס 2 כפול שורש 5. עכשיו, במקום שורש 45, אני בוחר לרשום שורש 9 כפול שורש 5. שורש 9 כפול שורש 5. בסדר? ממשיך את הפתרון, 50 מינוס 2, שורש 5 נשאר שורש 5, שורש 9 הופך ל-3, נכון? הפכתי את שורש 9 ל-3, כפול שורש 5. בואו עוד יותר נפשט,
50 מינוס 2, שורש 5 כפול שורש 5, כמה זה? אמרנו שורש כפול עצמו, מתבטל השורש, נשאר רק המספר. אז זה 2 כפול 3 כפול 5 שורש 5 הופך ל-5. זה פה השורש 9 הפך ל-3, ופה השורש 5 כפול שורש 5 הפך ל-5. תראו עם מה נשארנו. 50 מינוס 2 כפול 3 כפול 5, מינוס 2 כפול 3 כפול 5, זה יצא 2 כפול 3 זה 6, כפול 5 זה 30, נשארתי עם 50 מינוס 30 שווה 20. שוב, התשובה שלנו סופית היא 20. גם בדרך א', פירקתי את זה, איחדתי את שורש 5 ושורש 45, ויצא לי 20, ופה פירקתי את שורש 5 לשורש 9 ושורש 5, וזה פישט לי את כל הביטוי שגם תשובה בסוף היא 20. עד כאן תרגיל הזה, ממליץ בחום ומבקש לדעת את שני הדרכים.